סילבר אולי. לא. בכלל לא טובה מתחת לסל. ג'ונסון. אפילו לא כדור חוזר, סילבר לא הגיע לסל, אבל ג'ונסון היה במקום הנכון. 8-5. אין ספק, לי ג'ונסון חיוני כל כך במכבי תל אביב. איך אפשר לעלות על הדעת משחק נגד ריאל בלי לי ג'ונסון? מזל גדול. ומאבד את הריכוז שלו עכשיו. איתוריאגה עם הכדור. 2-2. הכדור בפנים, בב יפה של איתוריאגה. והיתרון של מדריד עולה ל-22-16. עם הכדור. מגיעים רובינסון. עומדים בפנים ומחכים איכשהו למשהו שיקרה. ברקוביץ' עולה לזרוק. קצר מדי, הכדור חזר אל קורבלן והספרדים להתקפה. זהו ויין רובינסון. חטיפה מצוינת של סילבר. לברקוביץ' עולה לזרוק. כן, הנה סוף סוף הקהל קם ממקומו לסל ראשון. מיקי ברקוביץ', אולי עכשיו זה יקרה. בינתיים ברקוביץ' חוגג על זרי הדפנה שלו, והשחקן שלו איתוריאגה חוגג שם עם סל. ג'ונסון וג'ונסון מנטר, וכן. חגיגה של לי ג'ונסון, 19 נקודות, 2 יותר ממה שקלה בשבוע שעבר נגד בנקו רומא עד שהוא עזב מן המגרש. עושים לא שומעים את הצלצול של המזכירות לפסק הזמן שביקשה מדריד. המשחק ממשיך עכשיו, אבל אין סלים. הסל הזה לא יחשב. הצלצול נמשך כבר 2 דקות, והשופטים אורמן ודוביס פשוט לא שומעים. דרך דקה, השעון עומד על 4 דקות 57 ועכשיו השופט דוביס מסביר לשחקני ריאל ומנהליה מדוע אינו יכול לאשר סל שנקלע כאשר השעון בכלל לא רץ. וברקוביץ' סוף סוף עצר כדור, צעד וחצי בפנים. הנה, גם מדריד יכולה לגעת. ברקוביץ' עם 7 נקודות, מכבי ביתרון של 1, 39-38, שלנו למחצית הזו. קורבלן עם הכדור. ג'קסון. איתוריאגה, 3 נקודות. הפעם הראשונה הערב שאיזשהו שחקן מנסה את כוחו בזריקה כזו. ג'ונסון הולך, חסימה של פרי, בפנים. לי ג'ונסון, כל מה שהוא עושה הולך לו. פרננדו רומאי, 2 מטרים ו-13, מחכה להזדמנות שלו. מבט ללי ג'ונסון, בסך הכל 26 נקודות, לעומת איתוריאגה, שממול עם 16 נקודות, אבל אחוזי הקליעה של שניהם הם מדהימים למחצית אחת. הספרדית. בינתיים אין שליטה לעבירה של ג'קסון, סילבר זורק. ומעניש אותו ב3 נקודות בזריקה מצוינת. בסך הכל 5 נקודות ללו סילבר, הרבה פחות מן הממוצע למחצית. מן הצד, מבט נוסף למרטין וג'ונסון. זהו ג'קסון עכשיו. נותן את הכדור, והחטאה, רובינסון על הכדור החוזר, מצליח לקלוע בכל זאת. רובינסון הזה שקט שקט, עושה את העבודה שלו, המספר 4 מחייב מאוד במדריד. החום מתחיל להשפיע למרות הקור כאן באולם. ברקוביץ' בפנים. חום לא חום, כשזה נכנס זה נכנס. 68-63, מכבי תל אביב. באים אל המזכירות ואומרים בספרדית אמנם, הופ, הכדור בפנים. הם לא מאמינים גם אנחנו, איזו זריקה של סילבר, 3 נקודות שלו בפעם השנייה האלה. 74-68. איתוריאגה מול ברקוביץ', נותן לג'קסון. יש טענות עכשיו לאנשי המשלחת הספרדית על שהשעון המשיך לרוץ כמה שניות. במרכז התמונה זהו קליפורד לואיק עם החליפה, שחקן ציר נהדר שנקרא דימדי באמצע שנות ה-70. עכשיו קיבלו את שעון הזמן, החשיכה באמצע היא שעון הזמן. עכשיו תפקידו של המשקיף פיצל מאוסטריה במרכז התמונה, הוא האיש שצריך לעשות קצת סדר והוא נראה לי די נבוך. 9-60
מול סילבר, סילבר נזהר לו לעשות העבירה, והכדור של האוהסטי, ברקוביץ' ממתין בצד ימין, אחד על אחד עם קורבלן, בפנים! 13 נקודות של מיקי. התמונה המוכרת, והקהל יוצא מגדרו, 80-70. איתור יגה עם הכדור, מול ברקוביץ', זורק וקולע, ערב נפלא לאיתור יגה, 27 נקודות שלו, 80%. ג'קסון, מוגן ומרטין וסל מתוחכם ויפה של איתור יגה מחזיר באמת את ריאל לתמונה 80-78 שרץ במרכז עכשיו גם לו יש ארבע עבירות ג'ונסון שומר עליו רוב עלן עם הכדור ברקוביץ' מולו רובינסון החליק וברקוביץ' חטא יחד עם קורבלן אחד ועל אחד ברקוביץ' תרגיל אגב אוקיי, אוקיי 90-84, זהו רגע של משבר במדריד. זה מה שיודע לעשות מיקי ברקוביץ', כך עשה גם לבנקו רומא. רוליאן, קולע, שתי נקודות של רפאל רוליאן בין ה-32. סילבר מתחת לסל, הרואסטי זורק, יופי, שלוש נקודות של מוטי. 93-88. שוב... לואיק וסיינס דוקים על שולחן המזכירות טוענים שנגנבו להם שלוש שניות יש פה בקבוצה הספרדית כמה אנשים שחושבים שאנחנו לא מבינים את השפה הספרדית אבל יש מילים מסוימות שכל חובב מוזיקה מכיר צריך להיזהר לא, סיינס לא הסכים שנכניס מיקרופון לפסקי הזמן שלו, אבל עכשיו ניבולי הפה הספרדים כאן ליד המזכירות לא ראויים שישמרו בטלוויזיה העברית. עדיין אין שעון, עכשיו ומנסים לאפס אותו שוב. כמה נשאר? 2.34 היה הזמן כאשר השעון נעצר. על 2.34 ואולי יוסיפו... אל תסתכלו על השעון עכשיו, כי הוא בולבל, אני אומר לכם את האמת, 2.34 ועוד 4.38 אולי, זה יהיה הזמן, זה הזמן שמחפשים, מסתרי הזמן האבוד, והתוצאה 95 למכבי תל אביב, 91 לריאל מדריד, אני לא זוכר של מי הכדור, אתה זוכר אני? כן, הכדור היה בהתקפה של מכבי ונשרקה עבירה חמישית כנגד לי ג'ונסון. אם אני לא טועה, זה כבר קרה מזמן, אבל אני חושב שכך הדבר. בכל מקרה, נדמה לי שהכדור של הספרדים ועדיין צפויים לנו כאן אמנם דקות קצרות של משחק, אבל דרכות ארוכות מאוד של מתח גם לנו כאן וגם לכם בבית. ברקוביץ' זורק. כן, כן, מיקי ברקוביץ'. שתי דקות ושבע שניות לסיום, 97-91 עכשיו עבירה של הרואסטי הרואסטי מה אומר השופט? העבירה הייתה קודם למיקי ברקוביץ' הנה לעבירה עכשיו לניסיון החטיפה של מיקי ברקוביץ' שנשריקה השריקה קשה מאוד לשמוע את השריקות כאן אתה צריך ללמוד פנטומימה גם כן רואן אנטוניו קורבלן עולה 13 נקודות ויש לו עוד כדור אחד 97-92 דקה 56 לסיום 97-93 4 נקודות למכבי תל אביב סל עכשיו יניח את הדעת כאן הרואסטי פרי 3 שניות שד מגיע דקה 34 נותרו הכדור מהר לרובינסון בפנים והתוצאה מצטמקת ל-97-95 דקה וחצי לסיום עכשיו הרואסטי עם הכדור ברקוביץ' לא יכול לזרוק נסגר על ידי רומאי צריך לשחרר את הכדור מהר סילבר ממתין הכדור אל פרי ופרי מנסה להיכנס נחסם וחסימה נקייה ופרי עושה עבירה והעבירה על קורבלן אומרת קניות ולמדריד הזדמנות להשוות, דקה וחמש שניות לסיום.
בפנים ויש לו בונוס, אפשרות לשוויון. לי ג'ונסון, איש של שני משחקים הערב, מחצית ראשונה ומחצית שנייה. שוויון 97, דקה וארבע שניות לסיום. האם מכבי תל אביב יכולה להפסיד במשחק כזה? עידוד, עידוד עכשיו, זה הזמן. ברקוביץ זורק, לא טוב, חזר אליו. ונחטף לחוץ. 50 שניות נותרו. 97. התוצאה הייתה כבר 97-91. לא נתקה על חלב שנשפך. בואו נסתכל קדימה. הרואסטי, לפרי, לזינוק, לניטור. טוב! 37 שניות. מכבי תל אביב ויתרון של 2. 31 שניות. 23 שניות על שעון הזריקות. איטוריאגה. הקהל על הרגליים. אוסי. והכדור של מי? ברקוביץ'. ברקוביץ' עם הכדור. אין שריקה. מגיע מחכה. עוד 10 שניות. מגיע מקבל. מיתר על הסל. וכן! קווין מגיע. 3 שניות. 3 שניות לסיום. קווין מגיע מרים את היד. יורתי ורבותיי, מכבי תל אביב 101, ריאל מדריד 97. ריאל מדריד צריכה להשיג עכשיו גלוב 101-97, ניצחון גדול למכבי תל אביב על ריאל מדריד כאן ביד אליהו, ניצחון שני בבית הגמר. השחקנים לא יודעים את נפשם מרוב שמחה, אני בטוח שגם אתם שמחים בבית. רבותיי ורבותיי, אני בטוח שגם אתם נהניתם כמונו ממשחק כדורסל מתוח ביותר. אני מתקרב ללי ג'ונסון, בינתיים אין לנו מצלמה. מחפשים מצלמה. Lee, congratulations. Well, you played two games tonight. First half was one game for you and the second half was another. What happened? Nothing really happened, you know. The second half, the first half I was a big part of the offense, you know, doing a lot for the team. In the second half, the other players got to going, so I just kind of stopped shooting some and try to rebound and play defense a little better because the first half for me my defense was a little bad. ובכן, לי ג'ונסון אומר לנו שהמחצית הראשונה הוא היה עסוק בעיקר במשחק ההתקפה הזה, ראינו, אחר כך במחצית השנייה הוא התעסק בעיקר בהגנה ולכן לא הצליח לקלוע. Are you happy with the quality of the game? Very happy. It was a really tough game. I think we came out a little down and Mickey missed practice. He was real sick and the team was kind of down for this, but we fought and we fought all game and I think we really did a good job. ובכן, לי ג'ונסון אומר לנו, כמובן שמיקי לא היה בסיוע הערב ומיקי לא הרגיש טוב ותהיה לו הזדמנות לשוחח עם החולה הזה בעוד בשניות אחדות, אבל בכל זאת זה הספיק למכבי תל אביב כדי לשחק טוב ולחזור לעצמה לקראת סיום. Thank you very much and congratulations. Thank you.